ולוג מצא יום 16 ואחרון. מושלם. אז זהו, ולוג מצא נגמר היום. איך ההרגשה, חבר'ה? תרשמו בתגובות. איך היה? אהבתם? סניתם? רוצים גם ששנה הבאה יהיה? אני לגמרי רוצה לעשות את זה מסורת, ככה כל שנה לעשות ככה, בדיוק כמו ולוגמס. ואולי אני אעשה... ולוג סוכות? יו, כן! אולי אני אעשה בחגים אחרים גם. אני צריך לחשוב על הרבה תוכן, בהצלחה לי. היום יש מימונה בערב, ואף אחד לא הזמין אותי, וגם אותך לא. אלוהי ומישהו היה עכשיו רושם לי, היי מיכל, רוצה לבוא למימונה, בואי יש מלא אוכל טעים. רצה ישר. פעם הבאה תזמינו אותי סתם. אם אתם רוצים, אני לא אכרח אתכם. האמת שהייתי כמה פעמים במימונות. הייתי בצבא. כן, גם בצבא, אבל גם היו לי כמה פעמים כאילו לא בצבא, שחברים שלי הזמינו אותי, עכשיו הם גרים יותר רחוק ממני. כאילו איך בא לי מופלטה. וואו, זה כזה טעים. מה אתם הכי אוהבים לאכול במימונה? מה עוד יש? לא יודע, אני מכיר רק מופלטה, ואני לא כזה מת עליה, זה נראה לי. באמת? זה מזכיר לי קרפ. כל דבר מזכיר לי קרפ. לא תכננתי להכין היום מופלטות, כי ראיתי כל מיני מתכונים שצריך מיקסר, ואין לי מיקסר. ומצאתי את המתכון הזה של ג'קי אזולאי. היא עשתה הכל עם הידיים, כאילו בכלל בלי מיקסר. אז אמרתי, טוב, כאילו, למה שאני לא אנסה את זה? אני הולכת להכין. להכין בפעם הראשונה בחיים שלי מופלטות. תגידו לי אם הכנתם אי פעם מופלטה ואם יצא לכם טעים. אנחנו הולכים היום לחגוג מימונה בבית לעצמנו. ייי. ותעזור לי? אתה רוצה שאני אעזור לך? אתה לא רוצה? לא ממש. טוב. אז אתם רואים, אני הבשלנית ומי יצטרך לשטוף כלים? אני רוצה להראות לכם את המאחורי הקלעים של הסרטון של ניקיטה. מי שצופה בסרטונים שלו, יש לו כל מיני סרטונים שהוא מדובב דמויות מצוירות. זה סופר מצחיק, יש לו כל פיפי, אתם עכשיו תקשיבו לזה בלייב. פעם אחת גם אני דובבתי בסרטון מצויר שלו. אני אשים לכם קישור של הסרטון שאני דובבתי דמות, זה יצא לא מצחיק. לא, יצא מצחיק בסוף. אני חושבת שהקול שלך הרבה יותר מצחיק, כי אתה מנסה לעשות קול של בת, ולי פשוט יוצא... הקול שלי, אז לא ניסיתי לעשות מיכל הסנובית או משהו כזה. אולי כשזה יהיה אי, אז יהיה יותר מצחיק, אבל זה גם יהיה יותר מציק. קישור לערוץ של ניקיטה בתיבת מידע למטה, הוא שילם לי כסף כדי שאני אעשה לו את הפרסומת הזאת. תביא לי 500 שקל בבקשה. כן, כן, זה במכנסיים האחרים שלי. אוקיי, סבבה. היי, שמי קרה, ואימא שלי שונה. כשהייתי קטנה, אמא הייתה לוקחת אותי ואת אחותי הקטנה לסופר יחד איתה. לפעמים מדף... להפיל מדפים, או למשל את אחד או... להפיל מדפים בזמן שהיא זורקת משהו לתיק שלה. לא משהו גדול. בגלל... טוב, אני לא אעשה לכם יותר מדי. אתה קורא אותי מצחוק ואני לא רוצה לצחוק לך באמצע ושישמעו אותי, אז להתראות. אני ארשום עכשיו את כל המצרכים, ככה שאני אדע מה אני צריכה לקנות, מה לא צריך. המצרכים למופלטה. למה אני מדברת כמו לא יודעת מה? מה זה? זה יותר פשוט ממה שחשבתי. אלו כל המצרכים, כן אני יודעת, הכתב שלי מזעזע. בעיקרון יש כאלה שעושים עם שמרים, אבל ג'קי לא עושה עם שמרים, אז אני אעשה מה שהיא עושה. קבלו משה. 7:50. זה אומר שזהו, נגמר פסח, אפשר כבר להתחיל לאכול חמץ. אני אלך עכשיו לעשות קניות. יואו, בטח כולם עכשיו מתחילים לעשות מימון. תמונות וזה עניינים, כיף לכם! יאללה, let's go! לא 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 חזרתי מהקניות, החלק הכי חשוב שאני לא אתלכלך. אתם יודעים מה זה אומר? מבשלים עם מיכל, בתוך הקערה הזאת, לשים 0.5 קילו של קמח. לפי מרית העין, אם זה קילו, אני אנסה להגיע לחצי. מחצי כמה יצא לי? בערך 30 מופלטות? כף של מלח. בהתחלה לא הבנתי למה צריך מלח, כי זה אמור להיות מתוק, אבל הבנתי שזה כאילו מאזן את המתיקות. בום.
כף של סוכר. סוכר זה מובן למה צריך, הולך להיות לנו מאוד מתוק בפה. בגלל שאין שמרים היא אומרת שאפשר לערבב הכל ביחד. מדהים, מרגש, וואו, אני מזילה דמעה. נו, למה אני מלכלכת אבל? אני לא מבינה, זה אמור להיות כולה ערבוב. עכשיו צריך להוסיף כוס וחצי של מים. לשפוך, אומייגאד, אני מרטיבה את כל האזור. יו יו, אני מזה מקווה שאני לא שמה יותר מדי. לא, לא, אני חושבת ששמתי יותר מדי. זה נראה שהיא שמה הרבה פחות ממני מים. אז היא עושה את זה עם הידיים. אימאלה, אני מלכלכת. אני אוהבת להתלכלך ככה עם הידיים. טוב, אני כן אוסיף טיפה מים. פשוט כי זה, לא יודעת, זה נראה שחסר. אימאלה, אני רק מקווה שאני לא עושה כאן פדיחות. מה כבר הייתי צריכה לעשות? הייתה לי עבודה אחת, להוסיף כמה רכיבים ולערבב. אני רואה שהיא פשוט לשה את זה בידיים במשך מלא זמן. מה אתם אומרים? האם אני אצליח להכין מופלטות? או שאני אעשה את הפדיחות של החיים שלי? תנחשו בתגובות. וואי, זה נעים! זה מרגיש כמו סליים. אני כן חושבת שהוספתי יותר מדי מים. לא, אני צריכה להפעיל את הסרטון, אבל הידיים שלי קצת מלוכלכות. זה למה אני צריכה שניקיטה יבוא לעזור לי. ניקיטה! זה כל כך דביקי! זה למה אני אוהבת סליים. כי זה פשוט כיף לגעת בזה. יו, זה ממש מזכיר לי את הסרטוני סליים שעשיתי פעם. תקשיב, תוסיף לי עוד קמח, כי לא נראה לי ששמתי חצי. לא, שמת ממש לא חצי, נראה לי. ידעתי שעשיתי פדיחה. אולי זה יציל את המצב, אמן. אופה, או, עכשיו זה עוד יותר נעים. וואי, זה מרגיש עכשיו כמו סליים ענן. אתה רוצה גם? לא. טוב. אני צריכה שרירים לדבר הזה. עוד, עוד, תוסיף, תפנק, תפנק. יס! בהצלחה. תודה. זהו, אתה הולך? מה אני אעשה בלעדיך? בלעדיך אני חצי בן אדם. למה, למה? לא הייתי צריכה לעשות מופלטה, הייתי צריכה לוותר על זה. אמרתי, אין, מיכל, את לא תצליחי, תוותרי, אבל אתם מכירים אותי, אני עם השטויות שלי, אני לא מוותרת. אומייגאד, לכלכתי את הרצפה. אומייגאד. מזל שאני לא במטבח בבית של ההורים שלי, כי אמא שלי, אם היא הייתה רואה את זה, היא הייתה חוטפת חום. היא בטח עכשיו צופה בסרטון הזה, תוהה לעצמה מה היא ילדה. סורי אמא, אני לא מצליחה. ניקיטה, אני צריכה שתוסיף לי עוד קמח. נראה לי הוא כבר שונא אותי ואין לו כוח אליי. אין, אני לא נראה לי אצליח. ותצליחי. אתה מאמין בי? זהו, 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 זהו. תודה. בסוף מה שנוכל זה קמח. לא, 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 לא. זה למה אני צריכה לקנות מיקסר. איך זה שהידיים שלה לא התלכלכו? התחלתי מהסליים, עכשיו אני כאן. התחלתי מהסליים עכשיו, כל החדר שלי דביק. יום אחד לא היה לי רעיון לסרטון. ראיתי את הטרנד שכולם מנסים, אמרתי למה לא לנסות גם. זה נראה לי מצחיק ומאוד דביק, בשנייה שבדבק, או יותר נכון, בקמח נגעתי. ישר ידעתי שאני לא התאהבתי, כי אני אוהבת סליים ולא את הדבר הזה. סליים לא דביק ברמה הזאת. נו, טיפול. קדימה, קמח, קדימה. או, מעולה, מעולה, הצלחתי, אומייגאד. אני מצליחה. יו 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 יו, או! אוי לא, מה אני עושה? ניחל מצב עשתו, מה מה מה? מה מה מה? אני כבר לא רשום, מה מה מה? מה מה מה? מה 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 מה? מה? אני מבסוטה שלפחות אני לא צריכה לשטוף כלים. זה לא יורד לי מהידיים. זהו חברים, הגעתי למרקם הבערך נכון. עכשיו אני הולכת לשים את הכדור הזה ל-20 דקות. אני אתן לזה לנוח. יו, זה מרגיש כמו קרם ידיים. הצלתי את הידיים. אחרי שזה נח זמן מה, אני אקח עוד קערה. בתוך הקערה הזאת שמן קנולה. מוסיפה מלא מלא שמן, ככה מפניקת. ועכשיו אני בעצם מתחילה לקחת כדורים קטנים. כאלה נראה לי. השמן בעצם עוזר לזה לא להידבק לכדורים. מכניסה את זה לשמן. אופה, טרילה לי טרללו. תודה רבה למי שמאמין בי. תודה רבה לאמא ואבא שהביאנו, הביאני, הביאני עד הלום. סיסו ושמחו ושמחת תורה. שכחתי לשמן את הידיים שלי. טיפשונת שכמותי. מעניין כמה יצא לי.
אני מקווה שאני לא עושה עיגולים גדולים מדי. מקסימום תצרכו עליי דרך המסך. השמן עושה את זה הרבה יותר קל. מה שכן, נראה לי שעשיתי כדורים מפלצתיים. לא נורא, זה למה אני לא צריכה להיות במטבח. רק ניקיטה טוב בדברים שקשורים למטבח. אני אסון במטבח והוא ססון. תמיד האוכל שלו יוצא טיל ושלי יוצא מגעיל. לא, לא אומרים נכסה לאוכל. זה לא יפה. אני לא מסכים, אני שמעתי את זה מהחדר השני, את מבשלת ממש טוב. או, מישהו מתחנף כדי שאני אשטוף כלים? סתם. שלא תגיד שטויות, בבקשה, על חברה שלי. והאוכל שלך טעים. בסדר, אני לא אפגע בחברה שלך, תרגע. סיימתי, רוצה לגעת בזה? לא. זה נראה סביר מאוד. טוב, זהו, עכשיו אני הופכת את זה למופלטה. אני עכשיו לוקחת, וואי, זה שומני כמו החיים שלי, כדור, ואני הופכת את זה למופלטה. אז אני בעצם מתחילה לעשות ככה, למתוח לכל הכיוונים, שיהיה עגול ויפה. זה לא באמת יהיה מדויק, כי זאת אני, ואני לא מדויקת, אבל בסדר, זה אכיל, זה מה שחשוב. כמו בצבא, האוכל אכיל, הכל טוב. לא, את עושה טוב, מה את זה? כן, אתה חושב? למה את מולידה לעצמך? אני אצליח להרים את זה, מה אתם אומרים? זה יקרה לי. צריך שזה יהיה קצת שקוף. שיהיה דק, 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 ככה מופלטה. אופה, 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 מחוות. רגע, איך שמים את זה? טוב, בסדר, בסדר. עכשיו אני נותנת לזה ככה עם מלא, שאני לא אסרוף את האצבעות שלי, ואז... Thank you next! הבא בתור, ככה אותו דבר. צריך להפוך את זה, שלא יהיה שרוף מדי. נראה לי עשיתי את זה יותר מדי יבה. אני לוקחת ושמה את זה מעל. ואז אני הופכת. אופה, הצלחתי! כלילים, כלילים! מי שמומחה למופלטות, תגידו לי אם אני עושה את זה נכון. בשנה הבאה אני מצרפת עוד אחד לחברה לך המתוקים ולאפוף! זה כבר נראה טוב! ככל שזה יותר זמן במחבת, זה נראה הרבה יותר מוכן. וואי, תראה כמה שכבות! אמא, זה כבד מדי. סיימתי להכין מופלטות! ככה זה נראה, חלק שרופים וחלק לא. אז שמתי את הדבש, חמה וכל מיני ממרחים אחרים למי שירצה. טוב, אנחנו עכשיו תואמים. ניקיטה מורח חמאה, אני נראה לי אלך על דבש. אני אקח את השרוף. אני אוהב את זה. כן? בטח. כזה כמו לחם. זה בסדר, נראה לי שמתי יותר מדי מלח. בוא נגיד, טעמתי מופלטות אמיתיות וזה לא מזכיר. אני עכשיו מוסיפה יותר דבש וזה הרבה יותר טעים. גם יצא לי עבה מדי. וואי, זה מסביע. יאללה, בוא נראה איך זה עם חמה. עם חמה זה הרבה יותר טעים. טעים? כן. בתאבון ותרווחו ותסעדו, למרות שכבר נגמר פסח וכבר היה מימונה, אבל לא משנה, תהנו חברים. אגב חברים, אם אתם אוהבים את הסרטונים של מיכל אבל עדיין לא נרשמתם, אז הכפתור נמצא מתחת לסרטון, זה הזמן הכי טוב. תעשו לייק, תפעילו פעמון, תעברו גם לערוץ שלי אם אתם רוצים. והפינת הדבר הטוב היום הולך ל... זמיר מאיה, והיא רשמה, אכלנו פיצה ופסטה בגלל שיצא פסח! אם הגעתם עד לכאן, תגיבו מופלטה מעופפת. אז אני ממש מקווה שנהניתם מכל הוולוג מצה הזה וספרו לי את החוויות שלכם, איזה וולוג מצה הכי אהבתם, איזה הכי פחות אהבתם. היה לי מדהים כל יום ככה לצלם וולוג, וואלה עמדתי באתגר כמו בוולוג מס. אז הכנתי לכם פלייליסט עם כל הוולוגים של וולוג מצה, אתם מוזמנים לראות אם בא לכם שוב. עכשיו תקחי הפסקה של כמה ימים? כן, נראה לי שכן. כדאי לנוח. כן, ספרו לי איך היה במימונה. וואלה, אני מקנה בכם. זהו, טוב. כדאי לנוח למימונה גם כן. כן, וואלה, חגגנו מימונה בבית. היה סבבה. אוהבים מלא מלא, שיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש.